חזרתם אלינו לערב הקריר הזה כאן באצטדיון טדי, אל מועדי הפועל ירושלים, שכמובן מחכים יחד איתנו לשובו של הרש, אחד מהאוהדים של הפועל ירושלים שנמצא יחד עם החטופים והחטופות האחרים, ואנחנו רק מתפללים לחזרתם המהירה הביתה. זה קהל הפועל ירושלים שביום שלישי יעשה את הדרך לנתניה בשמינית גמר גביע המדינה, משחק שנדחה מהשבוע האחרון עקב הבחירות לרשויות המקומיות, וישוחק ביום שלישי. וזה קומץ אוהדי ריינה שהגיע מהצפון לירושלים. מצטיין של המשחק, היכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. קטגרופ, קרנות השוטרים וארגון המורים במבצע בלעדי ב-16 פרויקטים בפתח תקווה. קטגרופ, אודי קיו דייז, מגוון דגמי הקיו באירוע מחירות, 6-8 במרס באולמות התצוגה. רואים את המשחק, מזמינים וורד. מבצעים משתלמים באפליקציה ג'ו דלק, שווה עצירה. עכשיו באפליקציה. Way premium electric hybrid SUV can reach range of up to 800 kilometers. תעלו, תעלו. נו תעלו, הפיצה הגיעה. שלום לכם, אני מקווה שעכשיו שומעים אותנו. מיד שריקת הפתיחה בין הפועל ירושלים לבני ריינה כאן באצטדיון טדי. זאת הייתה התוצאה במפגש הראשון בין שתי הקבוצות בסיבוב הראשון, והנה שוב מבט על המערכים של שתי הקבוצות. תחילה מערך של זיו אריה. כן, הפועל ירושלים תשחק היום עם חוזז באמצע בגלל חסרונו של אופק ביטון, סוני ואלמגור בצדדים ודאון בשפיץ, זמיר בעקבות הפציעה של אדלה מקבל הזדמנות בשער, רק בדיש ממשיך כמגן שמאלי בגלל הפציעה של קרצ'קי. זה 4-3-3 של הפועל ירושלים. גל לוי, שופט הראשי בערב הזה, להם עוזריו חוטבה ואקבדיש, הקפטנים של שתי הקבוצות, ואלי חכמון הוא שופט המסך הראשי בערב הזה. בהצלחה לכולם, ומיד נקבל גם את המערך של שרון מימר והאורחים מריין. כן, ריינה מחזירה את חילף להרכב מתחת לגנם, אז אולי משמאל, ורגס יהיה מימין, שוקרני ואוסמן מחזיקו את האמצע, גם נמניה שתשבור את השיניים הרבה בלהגות אותו, יחזור במרכז ההגנה לצידו של סמיניה. הנקודות בקופה, הפועל ירושלים יודעת שהיא צריכה לצבור כמה שיותר גם כדי להתרחק מהתחתית, ואם פתאום הסתדרו להם כל מיני דברים, אולי גם פתאום הסתננו להם לפלייאוף העליון. כרגע הפועל ירושלים מקום 9 עם 24 נקודות, נריינה עם 6 נקודות יותר במקום השישי,
ומיד שריקת הפתיחה. הפועל ירושלים באדום שחור שלה תתקוף את השער שמשמאל, המחזור ה-24 בליגת 1-0. הפועל ירושלים מארחת את בני ריינה, יצאנו לדרך. הירושלמים תוקפים את השער שמשמאל. ילד דאון עם כדור ראשון, מנסה להניח אותו למתן חוזז. מספר 77 בהפועל ירושלים. אוהד אלמגור בן ה-21 שהגיע בינואר מהפועל ראשון לציון. פה חוטבא אומר... חוטבא לקח את הכדור, אבל גם אז סיים את הגלישה בתוך דון. הוא המשיך את הגלישה לתוך הרגל של דון. וואלה, זה יכול להיות אדום, אתה יודע? קודם כל צהוב זה בטוח. עכשיו, חוטבא, בעידן הקודם, שלפני שינוי החוקה, שהרבה פעמים שעושים גליץ', גם אם אחר כך היית נוגע ברגל אחרי הכדור, אז היו מבליגים, אבל בעידן הנוכחי, גם אם נגעת בכדור, המשכת לתוך הרגל, אתה יכול לקבל על זה בראש. צהוב, אדום. סדריק דון, שהוא קורבן להרבה מאוד עבירות גסות. העונה, באמת שחקן שמדי שבוע אני רואה אותו חוטף על ימין ועל שמאל. כבר בדקה הראשונה של המשחק מקבל פה כניסה בשוק, מהקפטן בשוק. של ריינה. הוא בשוק, שזה בשוק, ולא לא נעים להתחיל משחק ככה. צהוב היה מתבקש. ואפילו צהוב לא יצא מהכיס של השופט. בוא נראה. כדור חופשי, מתן חוזז ואלמגור, שניהם ליד הכדור הזה. מה שחשוב זה שסדריק נמצא כבר על הרגליים. ואלמגור משאיר את זה לחוזז. קצר מדי. ראשונה לגד עמוס בשער של ריינה, שוער הוותיק הזה בן 35 אחרי שנתיים טובות בסכנין. בכלל הקו האחורי של סכנין של ריינה מאוד מאוד מנוסה. חוטבה בן 36, סמפיניה 31, אבדאללה ג'אבר 31. רק הבלם הסרבי יחסית צעיר בן 27. שוקרני ואוסמן, אגב היום מוחמד אוסמן ממש היום חוגג יום הולדת 30, בקבוצה השלישית שלו בישראל, בני ריינה, אחרי ששיחק שנתיים בחדרה ועוד עונה בנס ציונה. אוסמן כבש את השער המשווה בשבוע שעבר מול הפועל פתח תקווה. תשמע, ריינה לא כבשה בשלוש משחקי החוץ האחרונים שלה, ובכלל, דיברנו על זה גם לפני המשחק, שני ניצחונות בשלושה עשר משחקים, זה מעט מדי עבור הקבוצה של שרון מימר. אחרי פתיחת עונה חלומית. שבעה ניצחונות, שבעה הפסדים ותשע תוצאות תיקו, זה המאזן של ריינה. 30 נקודות בסך הכל עד עכשיו. הזאת בעונה שעברה עזר לה לשרוד, והעונה הוא עושה הרבה יותר מזה. שוקרני לג'אבר, יש פה עבירה. ריינה ממהרת לשלוח כדור לעברו של קייס גנם, נדב זמיר יוצא מהשאר כדי להרחיק. משחק עשירי העונה לשוער בין ה-22 של הפועל ירושלים. אמרנו, המאזן שלו כרגע הוא ניצחון, תיקו ושבעה הפסדים בתשעת המשחקים בהם הוא שיחק. אבל אי אפשר להפיל את תיק ההפסדים עליו. אז
בסך הכל שוער צעיר ומוכשר שהפועל ירושלים בהחלט סומכת עליו. ועד אלי העונה גם לא יציב וגם מחמיץ לא מעט משחקים. זמיר שולח כדור טוב לילד דאון, ההולנדי מוריד את זה יפה עם הראש. זהו קווין סוני, עוד שחקן שהצטרף בינואר להפועל ירושלים, שעשתה קצת שינויים. סוני הוא קמרוני בן 25 שהגיע מרפיד בוקרשט הרומנית. מחפש את השער הראשון שלו בישראל. גלאזר. בעונה שעברה כל קבוצה ניצחה בבית של יריבתה. הפועל ירושלים ניצחה את ריינה בחוץ. ריינה ניצחה כאן בטדי משער של מר קוסטה, שיושב היום על הספסל. ובסיבוב הראשון, כאמור, 1-1 בין שתי הקבוצות. נועם מלמוד כבש בשער עצמי באותו ערב, אבל קרם זועבי, 5 דקות לסיום, הציל את הפועל ירושלים מהפסד, שישבה ל-1-1. זה היה לפני קצת יותר מחודשיים. מלמוד. הוא קצר. עכשיו יאו. עמוק מדי. איזה ירידה של יאו מהעונה שעברה ביכולת. היה מאוד מאוד דומיננטי. גם כשהוא היה עולה, הוא היה עושה דברים, מהלכים יפים. משהו אצלו לא מתחבר לגמרי השנה. היום הפועל ירושלים, אגב, לפני שריקת הפתיחה, עשתה מחווה יפה מאוד לדור הצעיר של מחלקת הנוער, 22 ו-22 שחקנים ושחקניות. מצטיינים, התלמידים המצטיינים קיבלו היום תעודת הצטיינות על ההישגים שלהם בלימודים, לא בשדה הכדורגל, שזה דבר חשוב, אבל הלימודים אפילו חשוב הרבה יותר. ובהפועל ירושלים ציינו את הדבר הזה, נתנו תעודות הצטיינות לשחקנים והשחקניות המצטיינים במחלקת הנוער. זה מבורך וזה חשוב. ככה נראה מועדון שהוא קהילה. בדיוק כך. וגם דואג לקהילה שלו. בינתיים שוקרני חוטף את הכדור. בואו נראה את ריינה עכשיו עם פרדי ורגס. ורגס בורח יפה לקו, ההגבהה קצת עמוקה מדי, אבל זה לא נגמר. חילף מגיע אל הכדור, אף אחד לא מפריע לו. הוא מחזיר את זה למרכז הרחבה, גנם לא מגיע, ג'אבר מנסה מרחוק, גלאזר מרחיק. ושוב ריינה זוכה בכדור, ילד דאון שם במאבק מול חוטבה. הקפטן של ריינה מצליח להקביע תוך כדי הלחץ עליו. זמיר יוצא ולוקח. וזה יכול לקרות להפועל ירושלים עוד הרבה, אם היא תניע את הכדור כל הזמן מאחורה ולא תחפש לדחוף לעומק, ריינה תחטוף ותעשה התקפות מהירות. במקביל אלינו, בדוחה, סכנין מארחת את אשדוד. גם סכנין רוצה להיות בפלייאוף העליון. אשדוד רוצה להימלט מהתחתית הבוערת. כל משחק בליגה שלנו עם משמעויות גדולות. המרחק בין הפלייאוף העליון לתחתית הוא מרחק קטן מאוד, וקבוצות מבינות שעדיף להימנע מפלייאוף תחתון, אחרת זה יכול להפוך לסיוט עבורן. ומזה ריינה רוצה להימנע. נועם הלמוד עם הכדור. אגבדיש. אלמגור כמובן בצד שמאל עכשיו. אגבדיש בצד ימין. Yeah!
חזוני. עדיין עם הכדור קווין סוני, חוזז מעביר את זה ימינה ליאו. הנה הגבעה פנימה, ילד דאון, עולה לנגיחה. האם יש קרן הפועל ירושלים? כן, אומר השופט גל לוי. הנעת כדור יפה, סוני מנסה מצד שמאל לעשות פעול, מצד ימין לעשות פעולות יפות. בסוף הכדור מגיע לפרדה, ואנחנו יודעים שלפרדה יש טאץ' נהדר בכדור. מדביק את זה כמעט לראש של דאון, אבל סמביניה עם הרחקה טובה. בינתיים סכנין עולה ל-1-0 מוקדם, כבר אחרי 9 דקות. ספינלי עם השאר לזכותה מול אשדוד. משחק שמשודר ב-5 סטארס במקביל אלינו. סכנין 1, אשדוד 0. גלאזר. מחזירים אחורה לזמיר. השוער הירושלמי שולח כדור ארוך. סמביניה. האחרונה של ורגס. איזה דייט, דייט לאחר הצהריים במקום פיקניק. נהדר. בוא נראה את קווין סוני. מסתובב יפה. משאיר את זה ליאו. סדריק דון מסתפך ומאבד את זה עכשיו קייס גנם, אבל הוא חייב לקבל עזרה. הנה היא מגיעה מאחור. אז אולי, לאוסמן. סדריק דון יורד כל הזמן אחורה לנהל את המשחק, והוא לא שחקן שצריך לנהל את המשחק. הוא יכול להיות קשר 50-50, שעושה תנועות לעומק, אבל משום הפרדה דוחף קדימה כדי לשחרר את השמירה, ודון הוא זה שיורד אחורה. זה קצת מקשה על הפועל ירושלים, משחק מהר. שלומי אזולאי מצרף להתקפה את אבדאללה ג'אבר, שבועט את זה על יאו, וזה יהיה כדור חוץ לזכותה של בני ריינה, סמוך לדגל הקרן. כדור החוץ לתוך הרחבה, אז אולי מנסה לנגוח לאחור, לא מצליח. סמביניה ושוקרני. ג'אבר מצד שמאל, מגן שאוהב לתמוך בהתקפה. יובי סבליאביץ'. פרדה, מקפיץ יפה לסדריק דון. זה הסדר הנכון, פרדה יותר מאחורה ודון יותר מצטרף. הנה הקפאה נהדרת, קצת חזקה מדי, אבל הלך לא רע של אלמגור.
איזה טאץ' יפה כאן של פרדה. שפרדה מקבל את הכדור, הרבה יותר שחקנים צריכים לעשות תנועה, כי הוא יודע לנהל את המשחק, הוא יכול לעשות פס קצר, פס ארוך, עומק פתאום. צריך להזכיר, בינואר הפועל ירושלים היא איבדה את הכוכב הצעיר שלה, ליאור קאסה, שנמכר ועשה את האפגרייד למכבי חיפה. זמביניה לחוד בה. גלאזר מול גנם, והדגל עולה לנבדל. פרדה על עמוד, אקבדיש נכנס כל הזמן לאמצע כדי לפנות את כל הקו לאלמגור, שזה רעיון יפה, אבל אחר כך צריכה להיות המשכיות. משהו בשליש האחרון בהפועל ירושלים עדיין לא מסתנכן. נעת הכדור באמצע טובה, אבל כשזה מגיע לשליש האחרון משהו קצת חסר. ג'אבר שולח כדור ארוך לעבר גנם, אבל קשה להגיע. זאת החזרת כדור קצת בעייתית. זמיר מזהה את זה ועיף את הכדור. קצת יהירות מבחינתו של מלמוד לדעתי, שהוא שחקן עם הגב, כדור קופץ, להחזיר ככה לשוער. שוב עבירה על סדריק דון. גם יכול להיות צהוב בקלות. תשמע, הוא לא הולך לכדור בכלל, הוא עושה את הסיבוב. בום לרגל, זה לא עבירה ששופט צריך לעבור עליה בלי להגיד מילה. אתה יודע מה, תן עזרה, אל תיתן צהוב, אבל שידע שלא עושים דברים כאלה. זה לא לכדור בכלל. נכון. עוד איבוד כדור של הפועל ירושלים, שתי הקבוצות לא מדויקות. שוקרני עכשיו לסמביניה, אוסמן, ורגס הוריד את זה לחוטבה, שוב אוסמן. וכמה ריינה צריכה את אוסמן שנהל את הקישור, שיהיה דומיננטי. כשהוא טוב, אוטומטית ריינה יותר טובה. ענת כדור נהדרת, חוטבה מקביע את זה פנימה, וכמעט גנם כובש. אין אפילו קרן, אומר השופט. יופי של התקפה של ריינה. כן, ויופי של מהלך בחילופי מקומות. חוטבה שהוא מגן נכנס לאמצע, מחליף מקומות עם שוקרני, מכניס את הכדור טוב לגנם, אבל יאו עם סגירה טובה. אם יאו לא צמוד אליו, גנם יכול לעשות מזה גול קל. גם עם השמירה עליו הוא כמעט הצליח למצוא את המסגרת. המהלך הטוב ביותר של ריינה עד עכשיו. כמעט 20 דקות של כדורגל כאן בטדי, עדיין 0-0. זמביניה. ריינה מבינה שהיא הערב חייבת נקודות, כי היריבה הבאה שלה היא מכבי חיפה. זה יהיה יותר קשה. במשחק האחרון היא תתארח אצל בני סכנין. גנם מול גלאזר, בינתיים ההגנה של הפועל ירושלים כבר הסתדרה לה. שוקרני, היה עדיף לעזוב את הכדור הזה ולא לבשל פה כמעט שער. איזו טעות שם של ההגנה של הפועל ירושלים, טעות שכמעט עולה לה ביוקר. כן, וזה מתחיל מטעות של דון, שכבר פעם שנייה מאבד כדור באזור מסוכן.
ריינה יוזמת, תוקפת, אגבדיש, במקום להרחיק את הכדור לקרן, מרחיק את זה למגרש, ורגס מבשל יפה מאוד בטאץ' נהדר לאוסמן, שמכניס את הפס בעדינות, במקום להכניס את זה עם הלב, עם כוח, עם עוצמה, פשוט נותן פס לנדב זמיר, זה הזדמנות בעיניי של 100% גול. 8 מטר, כדור נוח. שער הבכורה שלו הוא כבש במחזור הקודם, באחת-אחת הביתי מול הפועל פתח תקווה. אותה הפועל פתח תקווה שדרסה את ריינה בגביע המדינה בסיבוב ח' 4-2, והשאירה אותה פנויה רק לענייני ליגה. הפועל ירושלים עדיין במסגרת הגביע. יופי של מהלך של סוני על מגור עם הרבה רגש, מגביה כדור טוב לחוזז, אבל חוזז לא מצליח לבשל את זה, ומעבר השני שוב ריינה מנסה לשלוח כדורים ארוכים לגנם, אבל שוב, הם לא מגיעים אליו. היחיד בשליש הקדמי שכרגע מנסה לעשות פעולות אישיות זה סוני. לקח עליו 3 שחקנים, נתן את הכדור הצידה לאלמגור שהקביע יפה, וחוזז לא החליט אם הוא מוסר או נוגח לשער, וזה פגע בגב של ג'אבר. מהלך ראשון טוב של הפועל ירושלים ברחבה של ריינה. בן 25, קווין סוני, התגלגל בהרבה מאוד קבוצות, גדל בכלל בבורדו הצרפתית, ואז נסע לספרד, גם שם היה בהרבה קבוצות, במועדונים גדולים, מכובדים, כמו אספניול וויה ריאל וסלטה ויגו, אבל לא מצא את עצמו שם בקבוצות הקבוצה הראשונה, נדד ליוון, לטורקיה, רומניה, מסע הנדודים הזה מסתיים כאן בישראל. ג'מי על הדשא, כרגיל, סדריק דון. ליבי ליבי עם השחקן הזה. אני חושב שהוא השחקן שנכנסים בו הכי הרבה בליגת העל. ומזל שהוא חזק ומוצק. כמעט תמיד הוא יוצא מזה בשלום. רבע משחק מאחורינו ועדיין אין שערים בטדי. וזה יכול להיות הראשון של חילף. חילף עושה את ההטייה. בועט חלש מדי, זמיר עודף את זה הצידה. עדיין לא נגמר. הפועל ירושלים שוב כמעט מסתבכת. שוקרני. דון ופרדה מאבדים הרבה יותר מדי כדורים שכל הקבוצה מרווחת, ורק בנס היא לא נהנשת. רק בנס. סיומת, חילף עשה פריצה נהדרת, אבל הביתה הייתה כל כך חלשה. קודם כל, פרדה באדישות, זה יותר מדי אדישות יש בענת הכדור של הפועל ירושלים. פה למה לא לבעוט? ברגע שהוא עושה את התרגיל, הוא הולך לרגל שמאל שהיא פחות טובה, הכדור בורח לו, למה לא לבעוט מ-16 מטר ברגל ימין? איזה קבלת החלטות, ריינה, בשלוש חטיפות כדור, כבר הייתה צריכה להיות פה בגול, לא מכדורגל גדול, אבל היא חוטפת להפועל ירושלים כדורים בקלות, כשהפועל ירושלים מניעה בנון שלט. בינתיים סתיו נחמני מאשדוד משווה ל1-1 בדוחה. סכנין 1, אשדוד 1. טוב של סדריק דון למתן חוזז. סוני עובר יפה, יש פה עבירה על סף הרחבה, עבירה של הבלם הסרבי נמניה יובי סבלייביץ' על קווין סוני. טוב, זה לא כוחות מבחינת זריזות רגליים, ואפשר לראות את זה. ומעבר לזה, ראית מה קורה שיש התקפת מעבר מהירה שהולכים ישר לסוני. סוני הוא השחקן בהפועל ירושלים שלוקח על עצמו, הולך לעומק, מנסה לעבור שחקנים, ועכשיו סוחט נייח במקום מאוד מאוד מסוכן. חוזז של החודש האחרון יכול להדביק את זה לחיבורים. חוזז של היום, אני לא בטוח. בוא נראה.
רד עמוס מכין את החומה שלו. דקה 25 מסתיימת לה. אנחנו בשלים לשערים, מתן. חוזס. וואו, איזו הצלה של עמוס. לקח פה גול בטוח. מתן חוזס עכשיו בעט ועשה פעולה סוף סוף כמו מתן חוזס של החודש האחרון. ביתה על גבול המושלמת והצירה גדולה של עמוס, שזיה שהוא הולך לבוא, סגר מהר את הפינה הקרובה. הכי טוב של הפועל ירושלים, אבל עמוס שם. כמובן שרי נעימה יותר לשער, בעיקר מאיבודי כדור של הפועל ירושלים ליד השער שלה. זה הניסיון הראשון למסגרת של הפועל ירושלים. יש פה עבירה על אוסמן, אבל גל לוי אומר להמשיך. גנם עכשיו הצליח להעביר את זה לוורגס. וורגס לשוקרני, אבל זה בורח לו. מתן חוזז מתחיל להתעורר בדקות האחרונות. ילד דאון מצרף להתקפה גם את יאו. גלאזר למוד, גלאזר. פועל ירושלים קצת יותר מרווחת עכשיו את המשחק. בואו נראה אם זה יעזור לה להגיע לשער של גד עמוס. סדריק דון אחורה לגלאזר. גלאזר ממהר למלמוד. אלמגור בעמדת המתנה משמאל. מלמוד מנסה דווקא דרך האמצע ולא מדייק. כן, אבל הפועל ירושלים צריכה יותר, דיברת עליו עכשיו, להכניס את אלמגור למשחק, לבודד אותו אחרי הנעת כדור בצד. הם עושים את זה עם סוני, סוני לוקח על עצמו, אבל אלמגור בצד השני כמעט לא מורגש. אקבדיש כל הזמן נכנס לאמצע כדי להשאיר את כל הקו לאלמגור, אבל בסוף אלמגור שעומד שם ומחכה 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 לא מקבל כדורים. חוזז פרדה שיר את זה למלמוד. חוזז קף שם על ידי שלושה, שוב פרדה. לאט מדי בין הבלמים. סדריק דון שוב ימינה ליאו. גלאזר עכשיו אוהד אלמגור. יופי של הקפאה ברגל שמאל, וזה הולך פנימה! הראש ההולנדי של ילד דאון! זה שער אירופאי! זה שער אירופאי אמיתי! הפועל ירושלים אחת! פני ריינה אפס! פשוט יוצא מהכלל. גם המבשל וגם הכובש. סיומת יפה יפייה, אבל בדיוק לפני שלוש דקות אני אומר לך שאלמגור כל הזמן עומד על קו שמאל ולא מקבל בזמן את הכדור. הנה עכשיו הוא סוף סוף אחרי הנעת הכדור מקבל את הכדור, עושה סיבוב, מקביע כדור לא קל בכלל, במצב לא נוחי נוח, מוציא קרוס אדיר, ואלה דאון מקדים את הבלם שלו ונוגח, כמו
כמו שאמרת, נגיחה אירופאית עם קלאס לפינה הרחוקה, תנועה לקרוב ונגיעה רכה, שער גדול שכולו על מגור ודאון, שער שנותן המון ביטחון להפועל ירושלים. הרביעי של ילה העונה רץ לחגוג עם החברים שלו מהספסל. איזה ביצוע, באמת. אתה יודע, לא היה מבייש חלוצים הולנדים גדולים. ואתה יודע מי יושב לידינו מבסוט כי הוא עושה לו פלשבקים? לא רחוק מפה, שי אהרון. שי אהרון היה שחקן שהיה איתה מגבל לו כדורים ברחבה, ככה הוא עושה את הגולים שלו. וכמה הוא רצה שבאפול ירושלים יהיה חלוץ כזה, שאתה מקביע כדור על שני בלמים, הוא יקדים אותם ויעשה גול גם אם הוא לא נוגע בכדור כמעט כל המשחק. אז הנה זה קורה. חצי שעה לשעון. ירושלים אחת, ריינה אפס. שם דריכה חזקה של גנם על הרגל של דון. תשמע, הוא... פעם רביעית היום. כן, פעם כן, רביעית אני לא יודע איך הוא יסיים 90 דקות בקצב הזה. הייתה שם דריכה כואבת מאוד, לא מכוונת של גנם, אבל כואבת מאוד. בואו ננסה לראות מה קורה שם לסדריק דון. במאבק על הכדור, כן, יש שם דריכה של גנם. נראה כאילו משהו לא מכוון. אבל הייתה דריכה, קייס גנם לא יכול לכעוס שדון מתפתל מכאבים, הוא דרך עליו. לא, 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 זה גם באזור כואב. זה... ממש לא הצגה. מי השחקן המצטיין של המשחק? היכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. כליל בלגי ארט הופך כל חלון ליצירת אומנות. כליל. אני אגיד לכם יותר מזה. טורנדו אינברטר במחיר של מזגן רגיל. גם באינברטר, טורנדו לוקח. נאוטיקה סייל, עכשיו בחנויות. עד 50% הנחה. נאוטיקה, inspired by the sea. עכשיו בילומי. פותרים כל בקשה בתוך יום. זה שירות. סדריק דון יוצא להמשך טיפול. באמת שהוא חטף פה על ימין ועל שמאל היום. וואו, תשמע, יש פה דריכה כואבת ביותר על הקרסול. שיגיד תודה גנם שהוא לא קיבל עליה כרטיס. למרות משחק הראש המצוין של ילד דאון, זה גול ראשון שלו, העונה בנגיחה. שלושת הקודמים היו ברגל. כולם ברחבה, חלוץ רחבה טיפוסי, אבל כן, שער ראשון בראש, ואיזה שער יפה. שער אלגנט. גנה מנסה להוריד את זה. הכדור מגיע לחוזז שנתפס שם על ידי לואי חילף. זאת גם עבירה של צהוב. שלומי אזולאי מסמן שם שהוא נפגע מזה שיהו לדעתי נפל עליו קודם. צהוב ללואי חילף. המשחק מתחדש. אלמגור מבשל השער הראשון, כמעט כובש כאן שער לפנתיאון, כמעט. וואי, איזה מהלך פנטסטי של השחקן החדש שמגיע מהליגה הלאומית, והפועל ירושלים, כבר אפשר לומר את זה בפה מלא, היא עשתה עסקה מצוינת עם אלמגור. קודם בשמאל, עכשיו בימין, אין דבר יותר קשה למגן, להתמודד עם שחקן שיכול ללכת גם לשמאל וגם לימין, וזה יש לאלמגור. דיברנו על זה קרוב ל-25 דקות, שכל המשחק הלך על סוני, על מגור כל הזמן חיכה בצד שמאל ולא קיבל את הכדורים בזמן. הנה הוא מקבל שני כדורים,
עושה כמעט גול שני אחרי הבישול הנהדר שלו. ירושלים מנסה שוב לצאת קדימה בעקבות השער, השער היתרון שלה. ירושלים עולה ל-27 נקודות, שים לב, היא רק 3 פחות מריינה, 3 נקודות מפלייאוף עליון. כרגע הפועל ירושלים חולפת על פני נתניה שכבר הפסידה מוקדם יותר הערב להפועל חיפה. יהיה לה קשה מאוד לחשוב פלייאוף עליון, כי גם יש לה הפרש שערים שלילי שזה יכול להיות באוכריה, אבל אין ספק שהיא רוצה להגיע בטח התחתית רחוקה ממנה לסיום הליגה. עוד דבר. צהוב, בטח. מה הם רוצים מסדריק? תגיד לי. העבירה שישית עליו היום, אתה יודע מה? כמה שהיא צהוב וכמה בכוונה, זה העבירה הכי פחות קשה. השאר הוא ממש דיחקו אותו. אבל מגיע לו צהוב, גם פה. הגיעו גם האחרים צהובים. מאחורה, בום. היו 3 צהובים אחרים שגם היו יכולים להישלף על דון עוד לפני זה. 3 מוצבים כבר יש בריינה. ליובי סבלייביץ', לואי חילף ומוחמד אוסמן. השער הזה מאוד שחרר את הפועל ירושלים, הרבה יותר ביטחון בפעולות שלה. הנה עוד כדור לרחבה, גד עמוס לוקח. על הירושלמי בינתיים מרגיש רגוע, אבל כל עוד 1-0 הוא לא יכול להרגיש רגוע מדי. כדור חוץ לזכותה של ריינה, ורגס יכניס את הכדור לשדה המשחק. אוסמן משאיר את זה לסמביניה, סבלייביץ', שוב סמביניה, הבלה מגיני אביסאו, השנייה שלו בריינה. התחיל את ההתקפה מאחור עם כדור ארוך, לא מדויק, סמביניה ממהר לאוסמן. ורגס, שוקרני, לא מקבל את העזרה ומאבד את הכדור להפועל ירושלים, אבל שוב זה חוזר לריינה עם אוסמן. יובי סבלייביץ', שוב ורגס. ריינה מנסה לנצל את הדקות שנותרו כדי לחזור. חוטבה, יופי של הקפאה, וקייס גאנם כמעט מחכה את ילד דאון. כן, אבל הפעם עמית גלאזר, בניגוד לבלמים של ריינה, עשה סגירה מצוינת על גאנם, לא נתן לו לעלות עד הסוף, ליווה אותו. פעם שנייה שחוטבה מקביע כדור מעולה היום. כן, כן, הוא נותן קרוסים מצוינים מימין. גאנם ניסה לדרוס שם את גלאזר, אבל פעמיים, קודם זה היה הוא ועכשיו גלאזר, נגעו בו, הוציאו אותו משיווי משקל, לא נתנו לו להפקיע בחופשיות, כמו שנתנו לדאון מהצד השני. קרן מהירה של ריינה. ההגנה של ירושלים מצליחה להרחיק את זה עד סדריק דון. ההגנה של ריינה דלילה, הוא צריך לתת כדור ארוך, ילד דאון לא בנבדל, אבל הוא לא רואה. סדריק דון נשמר שם חזק. אם הפועל ירושלים הייתה מסתכלת קצת יותר מהר, הייתה יכולה פה לתת מסירה ארוכה ועקיצה שנייה.
חמש דקות אחרונות. שלומי אזולאי לא מעורב מספיק במשחק ההתקפה של ריינה. לא, ברור ששלומי אזולאי ואוסמן הם שניים שריינה צריכה אותם במיטבם כדי להיות קבוצה טובה. אוסמן עוד מדי פעם מרגישים אותו, שלומי אזולאי בקושי נגע בכדור והיה מעורב. פרגס לא יכול להגיע אל הכדור הזה. עוד ניסיון של ריינה מסתיים בלא כלום. שני ניסיונות למסגרת מצידה של כל קבוצה עד עכשיו, פחות או יותר כמעט 50-50 בהחזקת כדור. בסך הכל משחק די שקול. ריינה הייתה יותר מסוכנת עד הגול, אבל דווקא אחרי הגול הפועל ירושלים קצת יותר בטוחה בעצמה. ריינה מתקשה לייצר מצבים אמיתיים, למרות שהיא שולטת עכשיו הרבה בכדור. עד עכשיו את הבנמים של הפועל ירושלים, גם הלמוד וגם המגלזר עושים עבודה טובה. ריינה יש כמה שחקנים עם אופי של חלוצים שיחסים לאמצע, גם חילף, גם שלומי אזולאי, גם גנם. שוקרני. אז אולי אוסמן מקבל את זה במרכז והולך ימינה לחוטבה. שוב מוחמד אוסמן רוצה לחגוג היום את יום הולדת 30 שלו עם נקודות. גנה משתלט טוב ברחבה, גאזר צמוד צמוד, לא נותן לו להסתובב. שוב אוסמן, זאת טעות בהרחקה, וגם הביתה של אזולאי יותר מסירה מביתה. כן, אלמגור בא לעזור להגנה, עשה סגירה יפה, אבל נגח ישר לרגל של אזולאי וכמעט בישל עוד גול, רק לא לצד הנכון. אבל שוב, הסיומות של ריינה היום פשוט מוסרים את הכדור לנדב זמיר, קרא לאוסמן, לשלומי אזולאי, לחילף. הם מגיעים למצבים טובים ופשוט בועטים רע. וככה קשה להבקיע. חוטבה לא מגיע אל הכדור הזה, זה יהיה כדור חוץ לזכות הפועל ירושלים. קצת יותר משתי דקות לסיום המחצית הראשונה. ילד דאון, עם שער יפהפה, עושה את ההבדל בין שתי הקבוצות. זיו אריה לא רוצה שהיתרון הזה ילך לאיבוד. אגוודיש, עבירה על חוזז. תשמע, אוסמן צריך להיזהר, יש לו כרטיס צהוב. שופט קפדן פה היה יכול גם להוציא לו את השני. זה האיש שכובש את השער היחיד עד עכשיו. חוזז עדיין על הדשא. בואו נראה פה מה עושה אוסמן למתן חוזז. פשוט דורך עליו. חוזז על הרגליים, אוסמן יוצא מזה. כדור חופשי נוסף לזכות הפועל ירושלים. חוזז נותן נגיעה קטנה לאלמגור. עוד הגבהה. הפעם ההגנה של ריינה מגיעה ראשונה, ויש שם גם דגל לנבדל. you
העונה הזאת, ריינה הייתה בשישייה הראשונה, היא לא רוצה שזה יחמוק לה מהידיים. בשניים, שלושה מחזורים האחרונים האלה שנותרו לסיום העונה הרגילה, אמרנו כבר, יש לה משחקים קשים. מחזור הבא הם נגד מכבי חיפה, ובמחזור האחרון של העונה הרגילה מול סכנין בחוץ. הפסד הערב, והפלייאוף העליון ממש בסכנה מיידית ומוחשית מבחינת ריינה. סוני השתלט על הכדור, נכנסנו לתוספת זמן של 3 דקות. קווין סוני, שוקרני מגיע ראשון להגבהה שלו, עכשיו סדריק דון בבעיטה טובה מרחוק. מבקש קרן, צריכה להיות קרן, והלוי אומר שאין קרן. שהכדור פוגע שם בו זמן שיוצא אליו, אבל הנה, קשה לראות מהזווית הזאת. ביתה טובה. כן, כן, משתלט על הכדור קרוב לגוף, בועט יפה. ומעניין מה מימר יעשה במחצית השנייה. מתוך 11 מקרים שהיא פיגרה השנה, 7 היא הפסידה, והיום היא צריכה את אחת מארבע האופציות האחרות שהצליחה להשוות או להפוך. היא לא רוצה להסתבך, כל נקודה משמעותית במאבק על הפלייאוף העליון, וזה גם ייתן לקבוצות ביטחון לקבוצות אחרות. מר קוסטה לדעתי צריך להיות על הדשא, הוא שחקן שיודע לכבוש שערים, הוא גם כבש בעונה שעברה כאן בטדי. הניצחון 1-0 של ריינה, אני מניח שנראה אותו במחצית השנייה. הנה הספסל של ריינה. בזבוז של מסירה. שניות אחרונות בתוספת הזמן של המחצית הראשונה כאן בטדי. שוקרני עם הכדור לסמביניה. השורה התחתונה, כמו שאמרנו, משחק מאוד מאוד שוויוני, שהפועל ירושלים פשוט הייתה בפעולה אחת ברחבה יותר חדה מריינה, שלא ידע לתרגם את הרגעים של האלה לביתה שעושה שער. בסוף, אתה יודע, המשחקים האלה, בגלל שהקבוצות כל כך שוות ביכולתן, מוכרעים על הדברים הקטנים האלה. כמו שאמרת, פעולה אחת טובה של ילד דאון נותנת להם את היתרון. כאן ריינה דורשת בצדק כדור קרן, כי הייתה פה החזרה רעה לשוער, הייתה צריכה להיות קרן. שאלה, שוב, אפשר היה לתת פה אגבדיש, ניצל פה מכדור קרן לריינה, והמחצית הזאת ריינה יוצאת מתוסכלת גם מהקרן וגם מזה שהחלק הקדמי שלה לא חד באזור המסוכן, נגיעה אחת גדולה ברחבה של האיש הזה עם הראש עושה את ההבדל. ממש גול אירופאי, והנה כאן אגבדיש עם החזרת כדור רעה, במהלך ההחזרה גל לוי בחוסר רגישות מסיים את המחצית הזאת ולא נותן את הקרן לריינה, אבל מסתיימת לה המחצית הראשונה עם שער אחד יוצא מהכלל. נקווה שבהמשך נראה עוד. מי השחקן המצטיין של המשחק? היכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. AIG משלם את תביעות הכי מהר בישראל כבר 10 שנים ברציפות. הלוואה? קודם כל פועלים. קחו הלוואה דיגיטלית בפועלים והכסף אצלכם בתוך דקות. מגוון דירות בהטבה מיוחדת בחלומות גן בעברית ראשון לציון. שיקון ובינוי, כוכבית 3328. פטישון? לך על הנטר. הנטר, אל תהיה ילד. מחצית כאן בטדי, 1-0 לקבוצה המקומית, משער נהדר של ילד דאון. זיו אריה בינתיים עם 3 נקודות בקופה, אבל אנחנו רק במחצית הדרך. פתיחת המחצית השנייה עם חילוף, רותם תעדכן אותנו. כן, בצד של ריינה לואי חילף יוצא וגונדולה נכנס,
ושרון מימר מדבר עם הקבוצה על עניין הדיוק והסיומת הנכונה, על זה הוא חזר כמה וכמה פעמים בחדר ההלבשה של ריינה. אנחנו לא מרוכזים במאת האחוזים ומפספסים הזדמנויות שאולי לא יחזרו עוד במגרש. יש לנו עוד מחצית לתקן ולשפר, אני מאמין שתוכלו להשוות ולנצח. בצד השני זיו ארד דיבר בעיקר על עיבודי הכדור והרחקות הלא טובות שגורמים לריינה להגיע לרחבה ולהיות קרובה מאוד לשער. מבקש לשים על זה תשומת לב ולא לאבד את היתרון. כמובן שהרבה מחמאות הגיעו גם לילדין וגם לועד אלמגור, וכרגע המשחק מתעכב בעקבות הרשת של בצד של בני ריינה. תודה רותם. בסדר, אני רואה שלרשת שלום. אז כמו שסיפרת לנו, פרדי גונדולה, השחקן שהצטרף בינואר, שחקן נבחרת פנמה, שחקן התקפה במקום לואי חילף, זה החילוף שמימר עושה עם פתיחת המחצית השנייה. זיו אריה לא עושה שינוי. כן, זה אומר ששלומי אזולה ישחק באמצע קרוב לגנם, וגונדולה ישחק בצד שמאל. נראה אם זה ישפר את המשחק. גונדולה עם שער אחד עד עכשיו בחמשת המשחקים שהוא שותף בהם מאז שהגיע. והנה שוקרני מוביל את ההתקפה של ריינה, עושה את ההטייה ומוסר לוורגס שמחזיר לו בנגיעה, יחזיר לו אולי אפילו קצת מהר מדי והוא לא היה מוכן לזה. אלמגור מנסה להשתחרר ויש עבירה עליו. שוקרני עשה מבצע אדיר, 50 מטר עם הכדור, היה יכול לבעוט, בחר באופציה לא רעה לוורגס, אבל כדור הרוחב פשוט לא היה מספיק טוב. זמביניה, ורגס מסתובב טוב, הפעם אזולאי לא מצליח להחזיר לו. כמה ריינה צריכה את שלומי אזולאי, הרבה יותר טוב. זה פעולה יפה של מתן חוזז. יותר מדי, יותר מדי עם הראש בקיר. שחקנים פתאום מקבלים אוויר, כאילו אין קישור, מצליחים לעבור שחקן וללכת לעומק, אבל בסוף הם צריכים לקבל החלטות הרבה יותר טובות. הראש בקיר והקרסול כואב, אבל חוזז כבר על הרגליים, ויהו עכשיו נותן את זה לקווין סוני. מלא עוצמה יש לסוני. תראה, אבל גם הוא לבד, אף אחד לא בא לקבל ממנו את הכדור. שלא הוציא לו כדור מהרגל, ואין עבירה עליו, אומר השופט. כבר עבר את ג'אבר, הנגע האחרון בכדור. מוחמד אוסמן. יותר מדי איבודי כדור יש לו היום. לא מתאים לו, הוא שחקן יותר מדויק בדרך כלל. על עמוד, אחורה לזמיר. עמיד גלאזר. עונה שנייה. אחד מתאומי הגלאזרים, האחים הצעירים של דן גלאזר, משחק בליגה היוונית. ושמע, זו עונה ששניהם הפכו להיות שחקני הרכב בקבוצות שלהם. תמיר בחדרה, עמית בפועל ירושלים. עושים עבודה טובה שניהם. חוזז משחרר קדימה את אגוודיש. אגוודיש מחזיר לו מצוין. ילד דאון עושה את התנועה. מפנה את הדרך למתן חוזז, מפנה לו, ושוב חוזז הולך צעד אחד יותר מדי. אם הוא היה מאמין ברגל ימין שלו, הוא היה בועט את זה. בוא נראה את סוני, האם הוא מאמין בשמאל שלו? מאמין. לאדם אוסקולט. אבל זה מה שסוני צריך לעשות, פחות את הדריבלים לכיוון הקרן, ויותר את הדריבלים לכיוון הביתה. וחוזז, שוב, הוא מקבל שטחים באמצע, הוא עושה פעולות מאחורי הקישור של ריינה, אבל בסוף, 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 שיתרגם את זה גם לתכלס, כמו שהוא עשה בחודש האחרון, ואנחנו רואים את קוסטה מתחמם. בקצב מוגבר. יאו. משתחרר יפה. כדור חוזר לסוני. פרדה, בנגיעה. קצב טוב בדקות הראשונות של המחצית השנייה. נקווה שיימשך כך.
סתמי של זמיר נוחת אצל עמוס סמביניה. שוקרני מתחיל הרבה התקפות עבור ריינה על כיסוי מצוין של פרדה שם. שמע, ריינה הרבה יותר מרווחים, והפועל ירושלים אם תשחק נכון יכולה למצוא שטחים. אגוודיש מאבד את הכדור. גונדולה שם דוחף. זיווריה. כן, מבקש מהשחקנים שלו פחות ללכת עם הכדור ויותר לרווח ולתת לכדור לרוץ. הוא רואה שיש להם שטחים, רק רוצה שיעשו פעולות נכונות. סמביניה. שניים מתנפלים על שוקרני. דאלה ג'אבר מחזיר את זה אחורה לגד עמוס. כדור טוב שלו לעבר גונדולה. סדריק דון מפריע לו ושוב זהו סוני. שנוחתת ברגליים של אגוודיש. אבל גם הוא לא מדויק. כן, כן, להפועל ירושלים יש מלא שטחים, והם עושים את הפעולות הכי לא נכונות. ריינה מרווחת, גם אוסמן, גם שוקרני חושבים התקפה, מעבר לרביעה הקדמית. חוזז עם כדור החוץ. לא ממהר לשום מקום. שוקרני. לזר. בטוח שגם במקרה של ניצחון זה יספיק להפועל ירושלים כדי להתברג בשישייה הראשונה, אבל ייתכן שהיא תיקח את ריינה יחד איתה לפלייאוף התחתון אם היא תנצח. תשמע, בהפרש שערים של מינוס 6 להתברג לפלייאוף העליון, שאתה גם בפיגור של משחק, גם אם אתה מנצח, זה סיכוי קלוש מאוד. אבל כן, הבעיה של ריינה זה שאתה רואה אותה משחקת ואתה רואה מה קרה לה מאז שהיא הובקה לשער, אתה רואה פתאום קבוצה בלי ניתחון. מה שהיא לא הייתה חוששת ממנו בעבר והייתה יודעת להגיב, עכשיו קצת יותר קשה לה. אתה רואה שהיא איבדה את המומנטום, איבדה את הביטחון, והיא תצטרך לאגור את הנקודות האלה בכוח כדי לא להשכיח את החצי עונה המדהימה שהיא עשתה, צריך להגיד. ערן זהבי ממשיך בשבוע הנהדר שלו ומעלה את מכבי תל אביב ליתרון מוקדם מול מכבי פתח תקווה. עבירה של עבדאללה ג'אבר על קווין סוני. סעיד פסול, הבעלים של מכבי בני ריינה. תשמע, הוא עושה הלוך חזור פה ביציאה.
מפינה לפינה, לא רגוע בכלל. כל עוד זה ביציע זה בסדר, לפעמים הוא גולש לחדר ההלבשה ועושה דברים שלא צריך. אני בטוח שהוא גם, אתה יודע, שלוש שורות מעל הספסל מדי פעם זורק משהו, אבל תשמע, הוא לא רוצה שכל החלק הראשון של העונה, גם בתור בעלים, העונה הקסומה הזאת של ריינה, ילך לאיבוד ברגע האחרון. בוא נראה את מוחמד אוסמן ואת ההתקפה הזאת של ריינה, כדור קצת חזק מדי עבור קייס. לא רע, אבל אוסמן צריך לעשות את זה יותר, דריבל, פס עומק, דברים שלא ראינו אותו מי עושה כמעט היום, היה קצת חסר רגש בפס האחרון. משחק קצת מבולגן. סמביניה, לשוקרני. נותן הקפצה קטנה, אבל מאבד את זה לחוזז. ילד דאון. משוחח על הכדור. עושה את הפעולות שלו בצורה הכי נכונה שאפשר. את השער המצוין שהוא הבקיע בדקה ה-30. הפועל ירושלים מאוד אהבה לראות. המשחק ירד באיכותו בדקות האחרונות, המון המון עיבודי כדור. ‫1,802 מועדים, ספור, 1-1, ספור. ‫והאמת, כמות קטנה מדי ‫למשחק בליגת העל. ‫כן. ‫גם הפועל ירושלים בסוף הוא מועדון ‫שכן יכול להביא יותר קהל. ‫איפה הקהל? למה הוא לא מגיע? ‫אחרי כל כך הרבה שנים שהם לא היו. ‫נוח, אתה יודע, לפעמים כשנוח מדי ‫אתה מבטא לעצמך, הקהל רוצה ריגושים, ‫וכשהעונה היא בין לבין, אז... מפתחים פה על משחק, שם על משחק, אבל הפועל ירושלים אין לה את הלוקסוס הזה, היא כל כך צריכה את הקהל שלה, הוא חלק ממנה. אבל מי שפה נותן עבודה ביציעים, ואנחנו עם עוד התקפה של ריינה מצד שמאל, פרדי גונדולה, בינתיים מאבד את הכדורים שמגיעים אליו, אוסמן משתלט על הריבאונד, ודוהר קדימה, מוחמד אוסמן, צריך לשחרר את הכדור מתישהו. אז אולי, גונדולה, ננסה בעיטה בכל מחיר. אני חושב שגם זיו אריה צריך חילופים. הפועל ירושלים משחקת לא מספיק חכם במחצית הזאת. ריינה זה בטוח, צריכה קצת להכניס יותר עומק להתקפה שלה. צריכים לשחק יותר על חוטבה. כל פעם כשהוא מקביל לרחבה קורה משהו, או שהוא מסדר מצב הפקעה לחברים, או כמו במקרה הזה יש קרן. צריכים ללכת יותר אל הקפטן הוותיק, בן 36 כבר. עונה שלישית שלו בקבוצה, עלה איתה מהליגה הלאומית, עלייה היסטורית. והנה הקרן שעולה, והכדור יוצא החוצה מהראש של גנם. קרן לא ראה בכלל. אני חושב שזיו אריה צריך מישהו באמצע שיסדר את הנעת הכדור שלו. יש לו גם את אופק ביטון וגם את אלטמן. גם רויזמן באיזושהי קונסטלציה יכול להיכנס ולעזור בהנעת כדור, שקט עם הכדור. מה שקצת חסר לה בתחילת המחצית הזאת. ראינו את קוסטה וברמי מתחממים וחוזרים להתחמם, למרות שהיה נדמה כבר שהם בדרך לכניסה. הפועל ירושלים דאחה בדקות האחרונות. זיו אריה הולך מתחרפן מהנעת הכדור של הקבוצה שלו, מהלחץ שמקבלים כדור, מחוסר המחשבה הנכונה. Thank you.
מסבלייביץ'. ג'אבר. המחליף פרדי גונדולה. עכשיו מקביע לכיוונו של ורגס. הצליח להגיע ראשון לכדור, פרדי ורגס. מסירה טובה לאזולאי, אבל אזולאי ביום לא טוב. חוזז. זה לא להאמין, חוסר הדיוק ומה שעובר על הפועל ירושלים. בסוף זה תביא על עצמה גול מהדברים האלה. אי אפשר כל לאבד כל כך הרבה כדורים, כל כך הרבה שטויות, בלי לשלם על זה ביוקר. בינתיים יש שם עבירה, כדור חופשי לזכותה של ריינה, ש... מסתכלת על השעון ורואה שאנחנו כבר סוגרים שעה של כדורגל, אבל אם הפועל ירושלים הפסיקה לשחק, הנה מקבלת איזושהי זריקת עידוד שזה עדיין לא עבוד. תכף קוסטה ייכנס אחרי הכדור החופשי של אזולאי. גם הכדור הזה לא מגיע ליד. כן, קוסטה יעזור בשפיץ, וגם בזיע ששחק בהפועל ירושלים. שחקן אגף מוכשר. הנה ההזדמנות של גנם, גונדולה. הנגיעה של גנם מנעה מגונדולה לבעוט את זה. אבל עכשיו אזולאי, מוריד יפה עם הראש. הביתה. יאו, עשה שם סגירה מצוינת. של הבלם הסרבי נבלמת, זה לא נגמר. מה עושה ורגס? עושה את הסבסוב הזה. הוא מסר מסירה לא רעה. כן, פתאום ככה, סביבון. אבל הסביבון הזה מסתיים. זה הולך ומתקרב, זה הולך ומתקרב. איזה בלגן שם ברחבה. סיבוב יפה. שום דבר לא באמת מתוכנן, בלגן שכזה ש... נכון, אבל אם שלומי אזולאי עושה מהמהלך הזה של ורגס גול, היינו אומרים, מפארים את הגול. זה בטוח. אבל הפועל ירושלים פשוט לא מצליחה להרחיק, וריינה לאט לאט, גם כשהיא לא בשיאה, דוחפת את קו ההגנה של הפועל ירושלים אחורה, ומייצרת שם ערבוביות ובלגן. חוטבה. כדור טוב. גנם. גם לקייס גנם יש משחק בינוני מאוד היום, אם לא פחות מזה. לא בטוח שהייתה שם עבירה, שופט עוצר את ההתקפה הזאת. חייב לעשות חילוף אחד או שניים. הפועל ירושלים מתעקשת להחזיר את ריינה למשחק שמכניסה עוד כוח התקפי. קייס גנם מפנה את מקומו למספר 19, מר קוסטה. האיש שהבקיע לזכות ריינה בעונה שעברה בניצחון כאן בטדי 1-0 מול הפועל ירושלים. גנם מסיים משחק חלש מבחינתו. מימר מכניס רגליים טריות במטרה להשיג את שער השוויון. על ורגס עוד אפשר להתווכח האם היה נכון להוציא אותו או לא, אז זאת ההחלטה של מימר. בזיע במקום ורגס. אז יש לו דריבל מצוין, לפעמים סוליסט, עדיין צריך לשפר את קבלת ההחלטות שלו. קוסטה יהיה שחקן המטרה. הנה הזדמנות. יובי סבלייביץ' לא מגיע אל הכדור הזה. מר קוסטה ההונגרי, בן 27, עונה שנייה שלו בישראל. הגיע לריינה בינואר שעבר. 8 שערים היו לו בעונה שעברה, ב-13 משחקי ליגה בלבד. זה באמת הספק יותר מהכלל. הוא עשה קמפיין שהשאיר את ריינה בליגה. והשאיר אותו בישראל. נכון. בצדק. נכון. השנה הוא קצת פחות בכושר טוב, הוא הרבה פעמים נכנס כמחליף. 3 שערים יש לו עד עכשיו. אבל כמו שההתקפה של ריינה נראית היום, הוא בטח צריך לשחק כרגע בשפיץ. אבל מי שאיבדה את כל משחק ההתקפה שלה זה הפועל ירושלים. תשמע, שוב, אלמגור גם במחצית הראשונה לא שיחקו עליו. ברגעים שהוא נגע בכדור הוא עשה דברים יפים. גם היום, גם במחצית השנייה, זאת אומרת, אנחנו 20 דקות במחצית השנייה, אלמגור לא קיבל פעם אחת כדור לאחד על אחד. יכול להיות שהוא עדיין מרגיש שהוא, אתה יודע, עדיין בוסר בקבוצה, ועדיין לא מכניס את עצמו בכוח למשחק, ועדיין עושה רק את מה שהמאמן מבקש, אבל הוא צריך לראות שהקבוצה שלו במצוקה ולדרוש יותר את הכדור. הוא יודע לעשות פעולות טובות.
20 דקות במחצית השנייה, הקפטן של ריינה, חוט בא עם כדור החוצה ארוך לעבר אזולאי. שוקרני עולה אל הכדור, ילד דאון עכשיו. משחרר את הלחץ עם הכדור הזה לסוני. סוני לריב ראש ומשנה כיוון. כדור עמוק מדי עבור חוזז. כמה חוסר דיוק. בזיה בדרך כלל נכנס לגף שמאל, היום גונדולה נשאר בשמאל ובזיה בימין. שם שבע הופעות בעונה שעברה במדעי הפועל ירושלים, אליה הצטרף במהלך העונה מאחי נצרת. והפועל ירושלים אחרי הרבה דקות חוצה את קו מחצית המגרש עם קווין סוני, שניים בעקבותיו. סוני לפעמים נוטה להסתבך במקום ללכת לאופציה הפשוטה יותר ופשוט לשחרר כדור. פועל ירושלים משחקת יותר מדי דקות כמו קבוצה שרוצה שהמשחק ייגמר. זה מוקדם מדי כדי לשחק ככה. גם אאוט לוקח לה חצי דקה להוציא. קוסטה מקדים שם את פרדה, אגבדיש לסוני. זה יישאר של ריינה. תכף זיו אריה מבצע חילוף משולש. קפיטה, אלטמן וקארם זועבי, שהבקיע בסיבוב הקודם מול אותה ריינה, גם כן ייכנס. התדרוך האישי-אישי של זיו אריה לזועבי. ילד מאוד מוכשר הולך להיכנס. אחד הכישרונות הגדולים שיש בשנתונים האלה בכדורגל הישראלי. אז אולי מתפנה טוב. עוצר את הכדור על החזה ומסדר קרן לריינה. אולי זה הרגע שבו שלומי אזולאי קצת מתעורר על עצמו ומתחיל להשפיע, אחרת לריינה יהיה קשה להבקיע. קרן לריינה, שלומי אזולאי מחפש ראש פנוי ומוצא את נדב זמיר. בבלומפילד דור פרץ מעלה את מכבי תל אביב ל-2-0 מול הפועל פתח תקווה, מול מכבי פתח תקווה. וכאן שלושה חילופים, בעצם זיו אריה מחליף את כל ההתקפה שלו. ילד דאון, סדריק דון, קווין סוני, שלושתם יוצאים ובמקומם זועבי, אלטמן וקפיטה. מי השחקן המצטיין של המשחק? ייכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. יש אולד ויש אולד של סמסונג, בחוויית צפייה שעוד לא הכרתם. סמסונג. מתלבטים מה להזמין למחצית? המסעדות הכי שוות מחכות לכם עכשיו באפליקציה 10ביס. Update completed. Introducing Neo, a new version of luxury. Available now. מצטרפים לנבחרת. עשרים דקות, זה הזמן שנותר למחליפים של זיו אריה לשמור על התוצאה, אולי גם להגדיל, מי יודע. וזה הולך להיות ניצחון חשוב מאוד אם אכן הוא יושג. שוב, אולי הרכבת לפלייאוף העליון ברחה כבר, אבל כל ניצחון מרחיק את הפועל ירושלים
שני המקומות האחרונים שמובילים בחזרה לליגה הלאומית. נעשה רק סדר, אלמגור נשאר בשמאל, קפיטה ישחק בימין, זואבי ישחק כחלוץ לפני חוזז, אלטמן יצטרך בקישור לעזור לעשות סדר לצידו של פרדה. חוזז, שוב, מעדיף להעביר במקום למסור. לא מרגיש לדעתי בנוח בתפקיד הזה באמצע, גם כשעובר את השחקן הראשון פחות בנוח לו לדעת אם לעשות את הפס, לשחרר הצידה, ללכת לעומק. זיו אריה מכיר אותו מצוין, נכון? הוא אמור הוא עושה את התפקיד הזה בעיקר כאופק ביטון פצוע, כן. אבל יכול להיות שנראה את אופק ביטון נכנס במקומו בעוד מעט. זה הרבה זמן, 20 דקות. אזולאי, אלטמן שם יחד עם גלאזר, כדור נהדר בין שניים למתן חוזז, חוזז הולך על ביתה, לא רע, אבל לא מדויק, אבל זה נכון. כן. גם המסירה של עמית גלאזר מאחורי הקישור של בני ריינן מצוינת, הסיבוב של חוזז, הביתה לשער, היה קצת רחוק מהכדור, לכן הביתה עלתה לו גבוה, אבל סוף סוף פעולה של הפועל ירושלים, חדה, לעומק. שוב מתן חוזז, כובש השער כבר הוחלף, ואנחנו מדווחים שבגלל כאבים במפסעה, ילד דאון ביקש להתחלף. יצטרכו להסתדר בלעדיו לדקות האחרונות. במקרה של הפסד, נכון לרגע זה, כל עוד מכבי פתח תקווה מפסידה על מכבי תל אביב, ריינה ומימר נשארים במקום השישי. זואבי מראה לנו מה יש לו ברגליים. איזה יופי. חוזז, והנה השני, קפיטה שם לא מצליח לבות, אבל איזו השתלטות של קרם זואבי. ים של כישרון יש לילד הזה. יאו. שמירה אדוקה עליו. עכשיו רואי שוקרני, הולך יפה שוקרני, אבל מוסר, אה? כן, הייתה שם סגירה של שוב, של קרם זואבי, שרדף חב 40 מטר מעמדת החלוץ, וחילץ את זה. פעולה מאוד חשובה, ותראה את קרם זואבי, באיזה כלילות, מה שסון הסתבך שעות שם, תראה איך הוא עובר את השחקן, ומיד חותך לאמצע ונותן כדור לחוזז, שאם הוא משתלט טוב, יכול לעשות פה גול. הצעיר הזה מתמרה הוא הכובש הצעיר ביותר העונה בליגת העל. אופק ביטון תכף ייכנס, וגם מימר יכניס עוד שחקן, את עמית מאיר. בכל צד של המגרש, רבע שעה לסיום ההתמודדות. עמית מאיר, מספר 15, ייכנס. מה קורה שם עם גונדולה? מוחמד אוסמן מסיים את חלקו במשחק אחרי 75 דקות.
מעניין אם זה חילוף מקצועי בגלל פציעה, אתה יודע, אתה בדרך כלל משאיר את הלידרים שלך בדקות החשובות, בדרך שאתה בפיגור. מעניין ש... הוא מוותר עליו בשלב הזה. הוא לא היה במיטבו היום. לא, אבל אני אומר, אף אחד בריינה לא היה במיטבו. מתן חוזז יפנה את מקומו לאופק ביטון. חילוף שדי התבקש, חוזז כבר עייף מאוד. כן, לא היה לו קל בתפקיד הזה, הוא עשה תפקיד טקטי טוב, אבל מבחינה התקפית הוא לא בא לידי ביטוי, הוא מרגיש יותר בנוח על הקו. אופק ביטון הוא שחקן שכן יודע להצטרף מהקישור לעומק, ונראה אם הוא יכול לעשות פה פעולה שמכריע. רבע שעה לסיום. זיו אריה משתמש בשחקני הספסל שלו. גם שרון מימר עשה את החילופים שלו. כל מאמן נותר עוד חילוף אחד עד לסיום ההתמודדות. פרדה, שוקרני, יאמר לזכותו שהוא נותן את נשמתו, לא מפסיק לרוץ, לא מפסיק לנסות לחלץ. כדור הזה לעברו של קוסטה, אבל חזרה טובה של יאו. אלטמן עם מסירה ארוכה, מסירה אדירה לעברו של אלמגור. הוא כבר בישל אחד היום, הוא כמעט מבשל את השני, מסירה חכמה לעבר זועבי. כל נגיעה שלו היום, הוא לא נוגע כמעט, אבל כל נגיעה שלו שהוא מקבל בחלק הקדמי נראית מסוכנת, נראית יצירתית, נראית לא צפויה. יופי של שחקן. וגם הילד הזה, איזה שליטה יש לו. וואו, איזה כדור גדול לקפיטה, זה יהיה השני. לא, זמיר לוקח את זה, אבל כל התשואות למבשל. וואו, קרם זועבי עם מהלך, זה לא מהליגה שלנו, של כדורגל ברמות הגבוהות ביותר. זה לא מהליגה שלנו, הקלילות שהוא נותן עם שמאל טאצ'ים ובימין דוחף כדור עומק לקפיטה שקצת מתבלבל ולא בועט טוב, אבל קרם זועבי בדקות שהוא משחק מראה לנו שהוא הולך להיות כנראה, אם לא יעצר בגלל סיבות משונות ושונות, הוא הולך להיות חתיכת שחקן. אלטמן עכשיו מעמיד את הגוף ויורה את הכדור הזה החוצה. קרם זועבי היה במחלקת הנוער של מכבי חיפה, אבל בגיל מאוד צעיר עזב שם והגיע לירושלים. והבנו הערב, ואנחנו כבר מבינים בכמה משחקים שאנחנו רואים אותו, שהשמיים הם הגבול, כנראה יהיה האקזיט הבא של הפועל ירושלים. אלמגור מטייל, איזה שליטה, הוציא את הרוחב, זה יוצא לקרן, להפועל ירושלים יש שחקנים עם כישרון בלתי רגיל בחלק הקדמי. ועכשיו שזועבי הוא השחקן שעושה דברים באמצע, אלמגור בכנף אחד, ואופק ביטון יודע להצטרף מהקישור, מקבל את זה מאחורי הקישור של ריינה, יש פה שלושה שחקנים שיכולים לעשות גול בכל רגע. וואו. עוד הזדמנות, עוד קרן. טוב, אופק ביטון רואה שאף אחד לא נמצא בריינה לקרן קצרה, אז הוא בא לקבל ובועט לשער. גם אלמגור, גם אופק ביטון וגם קרם זועבי בהחלט יכולים לעשות פה עוד גול להפועל ירושלים. חילופים טובים של זיו אריה, קצת מאוחרים אבל טובים. הנה הקרן שעולה, גלאזר שם לא מגיע אל הכדור. ועכשיו הוא חסר בהגנה, זועבי עושה עבירה על יובי סבנייביץ', הוא רודף אחרי שחקנים, נכון, זה יפה. נכון, עושה 30 מטר כדי לחפות על אחרים, וזה לא מובן מאליו. זהו חלק מהדרישה של זיו אריה, מהשחקן הצעיר הזה. הוא עושה את זה בצורה יוצאת מן הכלל. עם משמעת טקטית וכל מה ש... מחויב משחקן צעיר.
פוגבה שולח כדור ארוך. לא מדויק. 10 דקות, זה הזמן שנותר לבני ריינה. החילופים של ריינה לא ממש עזרו לה, והחילופים של הפועל ירושלים שיפרו אותה, אז ממשחק שהלך רק לטובת ריינה במחצית הזאת, בלי המון מצבים, אבל היא שלטה לחלוטין, המשחק הזה מאוד מאוד התאזן בדקות האחרונות. אושר אליהו יהיה החילוף החמישי והאחרון של שרון מימר, והוא מחליף את שלומי אזולאי. כל הכוכבים שלו לא על המגרש, כולם לא טובים בעיני מימר ולא יכולים גם להכריע. זה אומר שהוא גם לא מאמין שבכושר שלהם היום הם יכריעו גם ביום לא טוב. בדרך למשחק רביעי ברציפות ללא ניצחון. משחק חוץ רביעי שהיא לא כובשת ברציפות. דווקא הפעם האחרונה שהיא הבקיעה במשחק חוץ הייתה פה בטדי, כשהיא ניצחה 2-1 את ביתר לפני חודש וחצי, אבל מאז הפסידה באשדוד, הפסידה במושבה למכבי פתח תקווה, ו-0-0 בבלומפילד עם הפועל תל אביב. וכרגע, כמו שאמרת, משחק חוץ רביעי ברציפות ללא שער. ומכבי בני ריינה מסתבכת, מסתבכת מאוד עם כל חלומות הפלייאוף העליון. נזכיר שהמשחק הבא שלה נגד מכבי חיפה, והאחרון מול סכנין. ייתכן שזה יהיה ממש סוג של גמר פלייאוף, שרק אחת מהן תצליח להתברג לשישייה הראשונה. אבל שער שוויון פה יכול להציל את המצב עבור ריינה. בזיה. חם על הכדור. האם סוחט עבירה? דווקא עושה עבירה. פועל ירושלים מצפה שבוע עמוס, כבר אמרנו, ביום שלישי היא תגיע לנתניה, לשמינית גמר גביע המדינה, ואחר כך היא תיסע לבלומפילד, למפגש מול הפועל תל אביב, ובמחזור האחרון היא תארח כאן את הפועל פתח תקווה. גם זיו אריה יעשה את החילוף החמישי והאחרון שלו. לדעתי רויזמן יחליף את אלמגור. רויזמן עבר תקופה לא פשוטה, עם מחלה, ירד הרבה במשקל, וכבר תקופה שהוא לא שיחק, עכשיו רק מתחיל לקבל את הדקות מחדש. שחקן עם רגל שמאל נהדרת, שהגיע להפועל ירושלים גם הוא כדי לנסות לפרוץ קדימה. כן, רויזמן בעונה שעברה שיחק בנס ציונה, לא הצליח למנוע את ירידתה לליגת המשנה, אבל באמת ראינו ממנו הרבה דברים טובים. אלטמן עכשיו נכנס טוב היום. עבירה ברורה ומכוערת. זה יהיה צהוב שני? לא, ראשון לחוטבה. באיזה קלילות את הראשון הוא היה צריך לקבל בדקה הראשונה של המשחק, אתה יודע. נכון. אבל באיזה קלילות קארם ג'אבר משנה קצב ועובר שחקנים? זה קארם זועבי כמובן. הצעיר של אוהדי הפועל ירושלים הוא דור שיודע רק הצלחות. זה בהחלט שינוי ב-DNA של אוהדי הקבוצה. דורות שלמים של אוהדים שידעו הרבה רגעים מפוארים פעם, אבל גם הרבה מאוד אכזבות.
אבל המועדון הזה קם על הרגליים, והוא דוגמה להרבה מועדונים אחרים בכדורגל הישראלי, איך להתנהל נכון, בעיקר כשלא הולך. זה לא חוכמה כשמנצחים, זה חוכמה לא להיכנס ללחץ ולקחת החלטות נכונות בימים קשים, ובפול ירושלים יודעים כנראה לעשות את זה. רויזמן ייכנס, זה החילוף האחרון. אני חושב שאחרי העבירה, כדי לא לבלבל את העמידה הגנתית, יחכו עם זה. לא רוצה זיוואר להתחכם עם החוקים הבלתי כתובים של הכדורגל, שלא עושים חילוף בנקודת זמן כזו כשיש כדור חופשי לזכות היריבה. חוטבה יש לו הקבעות טובות, אבל אילו ז'יאו מגיע ראשון אל הכדור. עכשיו התבצע החילוף, מבשל השער אלמגור מפנה את מקומו לרויזמן, והנה הרגע הגדול של אלמגור בדקה ה-30. תשמע, יש שחקנים שנוגעים הרבה בכדור ועושים מעט, ויש שחקנים שמשחקים מסוימים נוגעים מעט אבל עושים הרבה מאוד, והיום אלמגור היה כזה, ואלמגור היה יכול וצריך אפילו לבקש את הכדורים הרבה יותר, כי כל פעם שהוא נגע בכדור היה משהו מעניין ומסוכן. תשמע, זו החוכמה להביא שחקנים בסגנון הזה מהליגה הלאומית, מקבוצה כמו הפועל ראשון לציון. בכלל בראשון לציון יש יעלומים, מסתבר. אתה יודע שיש שני שחקנים בראשון לציון עם עבר בראשון לציון שמשחקים היום בליגה הצרפתית. גם אדגר פול שמשחק בליון, וגם מוחמד במבה שכבר הבקיע 5 שערים ב5 משחקים בליגה הצרפתית. במקום לנסוע לחוץ לארץ לחפש שחקני רכש, סעו לראשון. סעו יום בסופרלנד. בדיוק. תחזרו עם אוצרות. ואוהד אלמגור הוא בדיוק עונה לקריטריון הזה. שחקן שמגיע מהלאומית, והפועל ירושלים תהנה ממנו בגדול. אין שם עבירה. כל מה שריינה עושה לא הולך לה. ואני לא רואה איך ריינה מתברגת בשישייה הראשונה עם התוצאות האחרונות שלה. יהיה לה קשה מאוד. היא תצטרך לנצח את מכבי חיפה ואת סכנין. אלטמן. הזדמנות לפועל ירושלים לשים את החותמת הסופית, אבל הם ממהרים מדי במקרה הזה. וזיע, שוקרני, ריינה צריכה למהר לצד השני של המגרש, זה מה שגד עמוס עושה. גונדולה נוגח לאחור, אלמוד ואגוודיש יוצאים מזה בשקט. קצת מחצית בבלומפילד, מכבי תל אביב 2, מכבי פתח תקווה 0, שערים של ערן זהבי ודור פרץ. שחקנים שאיבדו את מקומם בהרכב הראשון של רובי קין וחוזרים כדי להבקיע. מכבי תל אביב ביתרון 3 נקודות על פני מכבי חיפה, שתשחק מחר בסמי עופר מול הפועל חדרה. קוסטה מוריד את זה טוב, אין שם עבירה לאושר אליהו. האם יש קרן לריינה? אכן כן. זה אולי, זו אולי הדרך האחרונה שנשארה לריינה פה להוציא משהו מהמשחק הזה. כבר הפסיקה בכלל לבעוט לשער, להגיע למצבים. חוט בעוד זה שכמו שאמרת קודם, מנסה לעלות ולהגביה כדורים מסוכנים. אולי זה הניסיון האחרון שלה להוציא משהו מהערב הזה. דקה 90 בטדי. האם ריינה תגנוב פה נקודה? הנקודה הזאת לא כל כך מגיעה לערב, אבל כבר ראינו הרבה קבוצות שעושות נקודות מבלי שמגיע להן. הנה ההקבעה, וזמיר עם ידיים ארוכות כותף עוד כדור
משחק סולידי ושקט לשוער המחליף של הפועל ירושלים. בסך הכל הניצחון השני שלו בעשרה משחקים בהם הוא משותף. וזה יוסיף לו הרבה ביטחון להמשך. חמש דקות תוספת זמן, אומר גל לוי. עבירה של קפיטה על אבדאללה ג'אבר. מה שעוד בא לריינה זה שהפועל ירושלים לא, היחידה בליגה שלא ספגה אחרי הדקה ה-89 בתוספת הזמן. אז היא תצטרך לעשות משהו שאף קבוצה עוד לא עשתה היום בליגה. ריינה עכשיו מאבד את הכדור וחושפת את עצמה. קפיטה שתף את החברים, קפיטה בזיע מנסה לעבור באחד על אחד את אילו ז'יאו. זה לא פשוט לעבור אותו. גלאזר בא לחפות. אני חושב שהייתה שם עבירה ברורה אליהו ברגע שהוא שם את הגוף, אבל שופט לא שורק ונותן פה הזדמנות לריינה עוד פעם לדחוף כדור לרחבה. ג'אבר, כדור טוב. גלאזר מגיע ראשון והריבאונד לא מתלבש כמו שצריך. תשמע, בסך הכל, כשהתקפה של ריינה נראית ככה, גם ההגנה של הפועל ירושלים צריכה לקבל מחמאות. בהחלט. מלמוד חזר אחרי חצי שנה לא פשוטה, עמית גלאזר התחיל את העונה כבלם מחליף. ושניהם עושים עבודה טובה. הקהל האדום ממשיך לשיר עד לשריקה האחרונה. הם כל כך רוצים לסיים פה עם ניצחון. האמת שהפועל ירושלים ראויה לו. הנה עוד התקפה שלה מצד שמאל. יש פה עבירה ברורה. זה יכול להיות גם צהוב שני. אני חושב שהוא מוותר לקפטן של ריינה. הרי אם הוא עובר אותו, ההגנה חשופה, לאו דווקא כי זו עבירה ברוטלית, זו עבירה מכוונת שמונעת ממנו להיכנס לרחבה. אני חושב שזו עבירה שווה צהוב. בסיבוב הראשון הייתה זו הפועל ירושלים שהשוותה בדקות האחרונות מול ריינה. עכשיו היא יכולה אולי לעלות ל-2-0. אופק ביטון מקביא כדור טוב שיוצא לקרן. איזה נגיעה שם של סמפיניה. קפיטה עושה מזה גול או לא? אם לא. קרן שעולה, אלטמן מחזיר את זה, יש שם נבדל של זועבי. הבעיה של ריינה זה שהתחילה, עוד התחילה את המשחק עם כמה מצבים ברחבה, התחילה הכי טוב ודעכה ככל שהמשחק המשך. היא לא הצליחה למצוא פתרונות מהרגע שהיא קיבלה גול לכלום. לא יצרה מצבים, לא עשתה פעולות חדות, לא הצליחה, גם שהיא שלטה במגרש, לא הצליחה באמת לגרום לפאניקה בהגנה של הפועל ירושלים. ניצחון אחד בשבעה משחקים, קשה להיות בפלייאוף העליון. וזה השלל של ריינה בתקופה האחרונה. לעומת זאת הפועל ירושלים בדרך למשחק חמישי ברציפות ללא הפסד. זה יהיה ניצחון שלישי ושתי תוצאות תיקו. אבל
ואני חושב שזהו אחד הניצחונות הכי חשובים שלהם השנה. כן. היה את הניצחון בדרבי, והיו ניצחונות חשובים, אבל היום זה משהו שמאוד מאוד משמעותי, מרחיק אותם מהקרבות התחתית קצת, נותן להם אוויר, יודעים שעוד ניצחון אחד, עד סוף הליגה הסדירה, הם כבר יכולים להיות די רגועים, משמעותי מאוד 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 הניצחון הזה היום. וגם משאיר להם סיכוי תיאורטי להתברק בפלייאוף. אני יודע שהם פחות חושבים על זה, כי הם בחרדות ירידת ליגה, אבל הפועל ירושלים, בטח בחודש האחרון, נראית לא פחות טוב מריינה, שנמצאת כרגע בפלייאוף העליון. הניסיון האחרון של השחקנים של מימר, אגוודיש בא ראשון וסוגר, זה אולי סיפור המשחק. הפועל ירושלים בסוף רצתה יותר, נתנה יותר, והמאמצים האלה שווים לה 3 נקודות. הזמן כבר נגמר. גל לוי ייתן לריינה להשלים התקפה אחרונה. אגוודיש מרחיק. והנה השריקה האחרונה שמבשרת ניצחון קטן, אבל כל כך גדול, להפועל ירושלים של זיו אריה. שער אירופאי של ילד דאון בדקה ה-30. משאיר את 3 הנקודות בבירה, ועכשיו הם יכולים להסתער על הדאבל ביום שלישי גביע. חד משמעית, משחקים כאלה בתקופות הלא טובות שלך אתה מפסיד אותם, משחקים כאלה אתה מאבד יתרון, אבל הפועל ירושלים מגיעה אחרי 4 משחקים שהיא עושה 8 נקודות, הרבה יותר בטוחה בעצמה, יודעת לעבור דקות לא טובות, יודעת לשלב את השחקנים החדשים שהגיעו, יודעת להרוויח את השחקנים שהכי בכושר, וכמו שאמרת, זה 1-0 על הרבה מאוד דברים קטנים, כמו זה שאלמגור השתלב בקבוצה, כמו זה שדוין מרגיש יותר בנוח, כמו זה שההגנה יודעת לסחוב דקות פחות טובות. ריינה הולכת עם הרבה דאגות הביתה לגבי הפלייאוף העליון, הפועל ירושלים עם עוד זריקת ביטחון לעצמה. הקבוצה הטובה יותר מנצחת, 1-0, חשוב ויקר.